הנושא, תעלה נושא. תעזור לי להמשיך להבין את מה שדיברנו. מה אתה רוצה להבין? איך אני עושה את הפירור? איך אני שואל? תעשה לי את זה, אתה יודע מה? בוא נתחיל מההתחלה, תקשיב. שכח מה דיברנו קודם, תגיד מה אתה רוצה. יש משהו שאתה רוצה? שכח, מה דיברנו קודם? שכח. יש משהו שאתה רוצה לשפר בחיים? להרגיש טוב. אתה אומלל? מכל הכיוונים. לא, אתה אומלל. מה, אתה שואל אותי שאלה לגיטימית? לא, אני שואל ברצינות, אתה מרגיש אותו אומלל? כי אם יש לי דבר... לא, לא, בוא תהיה אותנטי, תקשיב, אני לא רואה אותך מדוקי, אתה נראה כאילו יושב בסבבה, וקרה, לא נראה אומלל. לא, ברור, ברור, הוא לא מרוצה. אוקיי, רגע, בוא נדבר על זה, אתה רוצה להרגיש יותר טוב? כן. אוקיי, במה אתה חושב שאתה יכול להרגיש, באיזה תחומים אתה לא מרגיש מספיק טוב? אתה אומר אני רוצה להרגיש יותר טוב, נכון? באיזה תחומים אתה לא מספיק מרגיש, אתה מרגיש שאתה לא ממצא את עצמך, שאתה רוצה להרגיש יותר טוב? אז בוא ניקח אחד. מה אתה רוצה? זוגיות, זור כסף. אתה עכשיו מחליט לו מה לקחת? לא, אני מדבר על זוגיות ונגיד, עזר, זוגיות לא חייב, אבל כסף חייב. זה אותו דבר, מה זה משנה זוגיות? לא, אבל תיקח אחד שנדבר עליו. תבחר. זוגיות, כסף, זוגיות. אותו דבר, לא יודע, תבחר. מדבר עליו זוגיות. זה לא משנה, שם מדברים עליו. אז תיקח זוגיות. יותר מעניין. גם מסי רוצה זוגיות. טוב, בוא נדבר על כסף. יאללה, בוא נדבר. מה אתה רוצה? אתה רוצה עוד כסף? כן. אוקיי. לך אליו אחרי הזה, הוא יסדר עוד עבודה, תעבוד עוד כמה שעות, אבל יש כסף. לא, הוא רוצה לדבר על כסף. לא, אז יפה, אז אתה לא רוצה עוד כסף ובלי להתאמץ יותר. בדיוק. לא, אז תראה, אתה בא, אתה אומר, תראה, אני רוצה עוד כסף. למה לי עוד כסף? תגיד, אבל יש לי גם דרישות מיוחדות, אני גם רוצה עוד כסף, אבל גם בלי להתאמץ. נכון? וגם אם היית... בלי כאילו שהוא צריך לנו. אז מה, מדברים עוד פעם, מה זה משנה? רגע, כשבאדם רוצה כסף, אני מקווה שהוא צריך לעבוד? אתה רוצה כסף? שם נותנים כסף. תעבוד שם עד הבוקר, תקבל כסף. נכון. הנה, בבוקר הוא מחלק כסף למי שעבד פה בלילה. אני רוצה כסף יותר. אז תגיד מה אתה רוצה. אני רוצה כסף גדול. כסף גדול? יש מקום שעובדים בו מאוד קשה ויש בו כסף גדול. יש. יש. עבודה שאתה מסתכן. יש דברים שאתה מסתכן מאוד. בלדר סמים. יש, הנה, בלדר סמים. בלדר סמים. כן, אבל שנייה. זה לא עבודה, עוד יותר טוב. הנה, זה אפילו לא עבודה. מתנקש. לא בלעשות את זה. אתה יכול להגיע לאמסטרדם ביחד, לשלם. רגע, בוא נבדוק, בוא נבדוק. אתה אומר, רגע, סליחה, בוא נתחיל מההתחלה. אמרת שאתה רוצה לשפר את החיים, נכון? כן. אמרת, כסף ישפר לך את החיים. עכשיו תקשיב, עכשיו תראה. יכול להיות שאפשר להרוויח עוד כסף, יכול להיות שאי אפשר. בוא נבדוק גם אם אפשר, אולי אי אפשר. בוא נבדוק מה הדרישות שלך. יכול להיות שבקטלוג אין מוצר שמתאים למה שאתה רוצה. אתה אומר, אני רוצה עוד כסף, שיהיה עוד הרבה כסף, ושגם כמעט לא יהיה מאמץ. נכון? זה בעצם מה שאתה רוצה. אוקיי, עכשיו בוא נבדוק אם יש כזה. יכול להיות שאין כזה, ואז אם אין כזה, נבדוק מה עושים. אין דבר כזה שאין כזה. בוא נשמע. יש פה פילים. הנה, אין כזה, אתה רואה? אתה תמיד אומר שיש, ואני תמיד אומר שאין. ראית? זה הפוך. תסתכל. תקשיב, יכול להיות שאין איזה פתרון, ואת צריך לבדוק איך מתמודדים עם זה שאין איזה פתרון. בסדר? אבל קודם כל עובדתית, אתה חושב שיש מקום שאפשר להרוויח בו הרבה כסף, בוא נדבר סכומים, כמה אתה רוצה עוד להרוויח? מה זאת אומרת כמה אני רוצה? אמרת שאתה רוצה עוד כסף? קח שקל, זה מספק אותך? לא, אתה רוצה עוד הרבה מאוד. כמה אתה רוצה? תן סכום, סכום. כל חודש. כמה? נגיד 30 אלף. עוד 30? לא, 30 אלף. מספיק, אוקיי. עוד כמה אתה רוצה? עוד כמה זה? הדלטה, הפרש. כמה צריך להוסיף לך? עוד 15 בערך. נטו? כן. אוקיי, עכשיו בשביל 15 נטו, איזה דרכים אתה מכיר כדי להרוויח עוד 15 אלף שקל נטו? מה אתה מכיר דרכים? אני מכיר דרכים שאין לי סבלנות, זה הדרך היחידה שמעצבן. אוקיי. האם אתה מכיר דרך שאתה יכול להרוויח עוד 15 נטו? וכמה אתה מוכן להתאמץ עבור זה? לא, כרגע לא. לא מוכן להתאמץ בכלל? לא, אני לא מכיר דרכים כרגע, זה מה שמעצבן. לא, אתה לא מכיר דרכים בשום דרך? לא, אין לי סול בצד, מה זאת אומרת? אין לי סכום בצד בשביל זה. יש הרבה דרכים, אבל אין את הסכום. כרגע אין לך דרך. אז אין לי דרך, זה מעצבן. אז אין דרך. עכשיו יפה, עכשיו היה. קודם כל, לפי מה שידוע לך, אין לך כרגע דרך להרוויח עוד הרבה כסף בלי מאמץ. כן. אין דרך. נכון? הנה, אתה רואה, גילינו כמו שאין פילים, גם אין דרך להרוויח, כמו שאין פה פילים, גם אין דרך שאתה יכול להרוויח הרבה כסף בפריצה. אין דרך כזאת. אז למה אני לא נכנע לזה? נחכה, אני אסביר לך למה לא. כי נכון שאין דרך להרוויח עוד הרבה כסף בלי הרבה מאמץ, אבל אתה לא נכנע לזה כי יש דרך שתהיה מאושר בלי הרבה מאמץ. הבנת? לא. את הכסף אתה לא יכול להשיג בלי מאמץ. כרגע אתה לא יכול, יכול להיות שבעוד שנה תוכל. כרגע אין אפשרות, אין אופציה, אפרי.
אין אופציה. אני בשאיפה לזה, אבל כרגע אין. בשנה הקרובה אין. יש לדעת, זה פתאום. בשלושה ימים הקרובים אין. בחורה שירה בת 70 בזכרו. אני כבר לא יכול להיות. יש לה וילה של 20 מיליון דולר. אני מסדח אותה בקדר רגע, מה בעיה? אבל אין להם מתאים. גם זה מיליון. טוב, בואו נחזור לדברים. למה לא? אבל לכל זה הרבה מדי מאמץ. זה גם עוד. אבל יש לו מאמץ. טוב, מה שאני מנסה לומר בעצם, זה שאתה רוצה להשיג משהו, שאין אופציה להשיג אותו. אבל אני רוצה להבין למה אני אסבל בדרך, אם אני יודע שאין את האופציה. אני אסביר לך. למה אתה רוצה את הכסף? בשביל הכסף או בשביל משהו אחר? בשביל מה אתה רוצה? ולמה אתה רוצה את הנוחות? בשביל התחושה. אתה רוצה להרגיש חופשי יותר. נשפות של התחושה. אתה רוצה להרגיש... יפה, יפה. זאת... עכשיו, הסיבה היא שאתה לא שלם עם זה שאין אופציה להרוויח עוד כסף, זה... עם זה שאין אופציה להרוויח עוד כסף, אתה שלם. אתה לא שלם עם זה שאתה לא מצליח להשיג את התחושה של הנוחות. כי אתה כן יכול להשיג תחושה של נוחות... בלי הכסף. לא, גם בלי הכסף. לא, אין אופציה. זה לא נכון, דימה, זה לא מה שקורה פה, עולם החומר. סך הכל זה הכל תחושות שלך. אם אתה מחליט כאילו סתם דוגמה, הכל טוב. מה זה משנה מה קורה? טוב. אנחנו מדברים על זה כל היום שלך. אם אתה מצליח לנתק... אבל אני רוצה להצליח בלי שקר מצליח. המילים שלי. מה זה משנה, זוגיות, אהבה, כסף, כל הדרמה הזאת. לא צריך כלום בשביל להרגיש, כן. בוא נעשה שנייה. נכון ולא נכון, למה זה לא נכון? שנייה, בוא. למה זה לא ההיפוך? למה זה לא נכון? כי הוא לא יכול להיות בכלום. בשביל להרגיש טוב אתה צריך משהו. כי בלי כלום אתה יכול להרגיש טוב שהוא לא מוגדר. אבל החוויות של העולם הזה, של הכסף, של זה, של זה, יש יתרון. הן נותנות לך חוויות מוגדרות, שאותם אתה לא יכול להשיג בלא אכפת לי משום דבר. לא אכפת לי משום דבר, זה חוויה אחת. אבל כיף לי מזה שהשגתי משהו, אין את החוויה הזאת בלא אכפת לי שום דבר. אין רק את זה. כי פה זה צמצום. אבל לא משנה, תקשיב, מה שאני בעצם מנסה לומר, אתה כרגע רוצה משהו שלא קיים. כן. יפה. מה עושים? זו השאלה, מה עושים? עכשיו, לעבוד יותר קשה זה לא אופציה, כי אתה לא רוצה את זה. זה אני מבין מ... יש בעיה יותר קרובה, יש גם בעיה יותר קרובה, כי גם אם תעבוד יותר ותרוויח את ה-15, תגיד שחסר לך עוד 30, ותגיד, ועכשיו אני לא יכול לעבוד, זה לא משנה, כמה שלא תעבוד יהיה חסר לך עוד, זה לא משנה כל כך. אגב, גם אם הוא היה האפשרות... נו? אם הוא באמת היה שלמי... תראה כמה קשה הוא עובד, זה... נו? זה כמו... זה איזה עצלן. אחד עצלן. אבל עצלן לא חושב שהוא עצלן. אם הוא היה באמת שלם עם האופציה הזאת, יש עדיין אפשרות... אבל הוא שאל למה הוא לא שלם עם זה. הוא שאל למה הוא לא שלם עם זה? הוא שאל למה אני לא שלם עם זה, כי הוא יודע שהוא יכול להשיג את מה שהוא כן רוצה. בוא נאמר שעוד שנתיים, נגיד שנה, יקרה לי הדרך לראות. אתה יודע מה? למה אני לא יכול להגיד להצפי רגע? חכה שנה. בדיוק, תשאיר את התחושות האלה בצד. הסיבה אחרת. כי בעיקרון... כי בעיקרון אתה יכול כבר כרגע את הכיסא טיפה לרק משם. כי בעיקרון אתה יכול כבר כרגע להשיג את אותו תחושה. נגיד שעכשיו יביאו לך את ה-15, עוד 15 אתה תרגיש טוב. אבל בעיקרון אתה יכול את התחושה של הטוב האיש שתשיג בעוד שנה, להשיג אותה כבר היום בלי הכסף. איך? איך? ברור, איך? יפה, בוא נבדוק. למה הכסף עושה לך טוב? כי הוא גורם לך להרגיש... שווה. שווה, בעיה, זאת אומרת שאם תצליח להגיע לכך שתחשוב שאתה שווה בעל ערך, זה בלי הכסף, השגת את אותו דבר שהכסף. מה קשור להנאות בלי הכסף? תראה, ההנאות, נגיד שאנחנו ניתן לך עוד 15, מה תוציא אותם? תוציא אותם על משהו? יטעים, בואו. יפה, טיולים, מה הייתה לך טיולים? חוויות, תחושות? לראות דברים חדשים שלא ראיתי בחיים. זאת אומרת שאם הייתה לך דרך לראות דברים חדשים שלא ראית בחיים בלי 15,000 שקל, היית משיג את אותו תועלת, רק בלי הכסף. ברור, זה אני משיג. עכשיו, איך מוצאים דברים חדשים לדוגמה? זאת אומרת, איך אני יכול לטעל בעולם בלי כסף? תשובה, לדוגמה, לך, אני אתן לך דוגמה, לך, עכשיו תגיד לי, אבל זה לא אותו דבר, אז תקשיב עד הסוף, כי אני כבר אומר לך מה תגיד, לך לספרייה, תפתח ספר על יפן. שב תקרא, תדמיין את זה, תחווה את זה, מה הם עושים, לך אפילו אתה רוצה לזה, תריח, לך ליד מסעדה הפני, תריח, תריח, בסדר? אבל זה לא, מה זה? ומה אמרת שהוא יגיד? לא נגיד, רגע, אבל זה לא זה. הוא אומר לך. נכון, נכון, נכון. אז עכשיו אני אספר לך בשושלו, אם יש לך מספיק דמיון,
אתה יכול לחוות את יפן דרך קריאה בספרים, וזה יותר טוב ממישהו שהיה יותר טוב מהיפני בכל דבר בעצמו. מה? בכיף. זה עניין של תרגולות. אז רגע, סליחה. הטעות שלך מפה שאני רוצה להחוש את החומר. אני בן אדם חומרי. הוא רוצה לראות. בא לי על החומר, בא לי לראות שוויני עכשיו, לא בא לי לראות ישראלי, ולא בא לי לקרוא בספר, רוצה לראות איך נראית במציאות. אני רוצה לשתות את הבירה השוויינית, דווקא שמה, ולהיות שמה. זה התחושות שלי. כי זו תחושה יותר חזקה. יפה. יפה. זאת אומרת שאם תמצא טריק להשיג תחושה יותר חזקה... אז ברור שאני אשפות שלו. נכון. עכשיו בוא נתקדם קדימה. בוא נניח שאין אופציה. נניח שאני מבלבל את המוח, אין אופציה. אתה אומר, אם אני לא שותה את הבירה, לא יכול להרגיש את הטעם. אז אני אמשיך לסבול, מה שאתה אומר. לא, נכון. ראית, זה אפי. נו, בואו. מאוד פשוט. עכשיו, הבנתי את זה, נו, אין פה בעיה. לא, אז יפה, זה הזמן, הזמן שאלה. אז זה פתרון. בוא נתקדם. שואל שאלה כדי לא להשפוט תקופה אחרת. בוא אני אסביר, אבל אתה קם בבוקר. בא לך מחשבה בראש, אני רוצה להשיג משהו. אני רוצה להשיג עוד כסף. אני רוצה לשתות בירה עכשיו שם. עכשיו יש לך כמה אופציות. בוא נבדוק מה האופציות עומדות לרשותך. אופציה אחת להגיד, אוקיי, בוא ניסע לשם. אופציה שנייה, ועכשיו בוא ניסע לשם. עכשיו יכול להיות שאתה יכול, יכול להיות שאתה לא יכול. זאת אומרת, אבל אני לא יכול עכשיו לנסוע לשם, אני עכשיו במצא עבודה, לא יכול להיות שם. נכון. בהנחה שגילית שאתה לא יכול להיות שם, עכשיו יש לך עוד אופציות. אופציה נוספת אומרת, בוא נמשיך להיות פה ולהתלונן. זה גם אופציה. נכון. בוא נהיה פה ולהתלונן, נכון. זה כיף לפעמים. אז זה כן, נהיה פה ולהתלונן. נכון, ויש עוד אופציה נוספת. להגיד, וואלה, לא אכפת לי שאני לא שם, כי פה יותר טוב. לשקר את עצמך, תגיד, לא, זה שאני פה ולא שם, זה שאני עכשיו זה, זה יותר טוב. כאילו, זאת אומרת, תכניס את עצמך לראש, מה היתרונות במה שיש איפה שאתה נמצא, וכאילו תדחיק את מה שאין לך. אבל אני מההתחלה יודע שאני משקר את עצמי, זה בסדר. לא, אתה משקר את עצמך חלקית, כי זה נכון שיש דברים טובים פה. צריכים להצדיק את עצמנו. נכון, נכון. ואם אתה אומר, תקשיב, אני לא מסוגל, אני לא יכול להיות שם, ואני לא מסוגל לשאת את המחשבה שאני לא שם. אני מבחינתי סובל מזה, לא יכול לשחרר אותי מחשבה. אתה רוצה שחרור מחשבה? לך צד אחד אחורה, תגיד, לא אכפת לי אם אני פה, לא אכפת לי אם אני שם, לא אמרתי שום דבר, וזה נגמר הדיון. מה שדיברנו קודם. אבל זה לא האמת שלך הפנימית. ואם זה לא האמת שלך הפנימית, אז נמצא לך לסבול. אם אתה רוצה, אני אעזור לכך שזה יהיה האמת הפנימית שלך. מבחינתי שזה יהיה השקר הפנימי שלך. אני רוצה לדעת איך אני מגיע לאמת הפנימית הזאת. זה לוקוס פוקוס. זה אני מבין שזה לוקוס פוקוס. אבל איך אני... אני אתן לך תרגילים. תקשיב, אני אתן לך תרגילים. כמו שאמרת, תגידי תרגילים. לדוגמה, נתתי את התרגיל. כל דבר לפני שאתה עושה אותו, במשך אלף דברים, נכון? פעולות, אתה עושה מלא פעולות. דוגמה, תן לי דוגמה לכסף עכשיו. בבקשה, תן לי דוגמה לכסף. דוגמה. למה אני צריך כסף? לא. כך עכשיו, היום, נגיד, קנית דברים. קנית דברים בכסף, אתה קונה במשך החודש דברים בכסף. כך נייר, תרשום את כל הדברים שאתה משתמש בכסף. תרשום, בחודש אני משלם, פלאפון, אוכל, תרשום. כל אחד מהדברים, תשאל לך, אני באמת צריך את זה? אני באמת רוצה את זה? מה אכפת לי מי אלי או לא יהיה לי? כל דבר, ככה תחפור. בסוף אתה תגיע למצב שתגיד, וואלה,